אז תקשיב, מה הכוונה לנתח טקסט? אני בא לבן אדם, אומר לי, אני מרגיש רע. מרגיש רע. אמר לו, תשאל למה, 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 אם תגיע להתחלה, לא, לא תרגיש רע, נכון? זה התיאוריה הידועה, נכון? התיאוריה הידועה. אז הוא אומר, אבל ישבתי עם עצמי, שאלתי את עצמי, למה אני רוצה לנסוע על אופניים? כי ככה, כי ככה, כי ככה, כי ככה, כי ככה, כי אני רוצה להיות קיים, ואין לי מושג למה אני רוצה להיות קיים, ואין לי מושג למה זה שאני רוצה כמה זוגיות לנסוע על אופניים, יפה. אז מה אמרתי לו, תתחיל לתרגל את השאלות למה על דברים יותר קלים, ואז המוח שלך יתפתח עם השאלה למה. אז הוא אמר לי, אין בעיה, אני אמצא משהו יותר קל, אוקיי, למה אני רוצה לאכול ולא להישאר רעב? זה גם קשה. מה אמרתי לו? אמרתי לו, תקשיב, קח טקסט, כתוב משפט יפה, למה כתוב את המילה הזאת? מה המשמעות של המילה הזאת? עכשיו אני אומר לך שבסופו של דבר, התהליך הזה, זה בעצם לקחת צורות, לקחת טקסט, ולנתח את המשמעות שלו, המהות של התהליך, מהות התרגול, לא אכפת לי מה כתוב בטקסט. זאת אומרת, המטרה, יש הרבה מטרות, אבל בבית מסוים המטרה היא לא כדי שתבין את הטקסט, המטרה היא שתפתח את החשיבה שלך, לשים לב לשכל של הדברים, למשמעות של הדברים, לסיבה של הדברים. כשאני אומר לך, תשאל למה זה ככה ולא אחרת, זה בעצם לשאול מה הסיבה של זה, מה השכל של זה, מה המהות של זה. אם אתה לוקח טקסט, ואתה נגיד אומר, אוקיי, מה המהות של המילה, למה כתוב את המילה לנסות? אוקיי, אז מה אתה בעצם שואל? מה המהות של המילה לנסות? מה הסיבה של המילה לנסות? מה הסיבה הראשונה של המילה לנסות? וככה המוח שלך מתחיל לזהות סיבות של דברים, לזהות שורשים, לזהות את מהויות. ואם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, הרי בוא תלמד משהו מעניין. נגיד שאנחנו לוקחים טקסט וכתוב את המילה לנסות. ואז מתחילים לחקור למה כתוב את המילה לנסות, ואז אומרים כי המוח של הבן אדם אומר אני לאכול, ולכן אומרים לו לנסות. עכשיו זה רק השכבה הראשונה של להעמיק. בשכבה הבאה יותר זה מה גורם לבן אדם לחשוב שהוא לא יכול לעשות, ומה גורם לבן אדם לחשוב שלנסות הוא כן מוכן. מה, למה דווקא לעשות הוא לא מוכן? כי הוא אומר אולי אני אקשל, ולנסות הוא מוכן כי, לא, כי הוא אומר אני מוכן לנסות. זה עוד לא נכנסו לעומק כזה, יש פה המון עומקים בדברים האלה, עד שאתה תגיע לרצון שלו, ועד שתגיע שהוא מבדיל בין יש להן. ולאדם לוקח טקסט, אני מסביר לך איך מתוך לקחת טקסט, אתה מגלה שאתה אלה, אתה לוקח טקסט. למה כתוב את המילה לנסות? אוקיי, כתוב את המילה לנסות, כי אם אני אגיד לו תעשה, הוא אגיד אני לא יכול, אז אתה אומר לו תנסה, אז הוא יגיד אוקיי. עכשיו אתה אומר, אוקיי, אז הנה גילינו את העומק, אבל לא גילינו את העומק, עכשיו יש עוד עומק. ולמה אם אתה אומר למה אם תעשה משהו שהוא חושב שהוא לא יכול, הוא יגיד לך לא רוצה, ואם אתה אגיד לו תנסו, יגיד כן רוצה. אמרת שזה גם אחד ההבדלים בין מה שאני מלמד לבין מה שאחרים יכולים ללמד, כי יכול לבוא עוד מישהו, להסביר לך גם כן, אני אראה לך, תגיד ככה, הוא יחשוב ככה, תגיד לך שוב, ואם תגיד לו כן, אוקיי, ולמה כשהוא יחשוב ככה הוא יעשה ככה, מה השכל של הדבר, לא יודע. אבל אני גם יכול להסביר לך, למה כשאתה אומר לו תעשה, הוא יגיד שלא, כי יש לו מחויב. מחויב מול מחויב, הוא רואה שזה לא אפשרי. יש לו ניגוד גדול מדי, היפוכים שני הפכים. אתה אומר לו תנסה, אתה בעצם הופך את המחויב לאפשרי. כי אם אתה אומר לו תעשה, אז זה כאילו בלתי אפשרי, זה מחויב שלו. אם אתה אומר לו תנסה, אתה כאילו אומר לו זה לא, בלתי, זה לא מחויב שלו, זה אפשרי שלו. הפכת לו תהליך של מחויב לאפשרי. אז אתה מתחיל לנתח, ולמה למחויב הוא מגיב ככה ולאפשרי הוא מגיב ככה? אבל אתה מתחיל לנתח את זה, עד שאתה מתחיל לגלות איך המוח של הבן אדם עובד. אוקיי? עכשיו, מה שאני מנסה לומר לך זה כזה דבר. כמה דברים. דבר ראשון, לנתח טקסט חוץ מזה שזה ייתן לך גם את היכולת לדעת לשכנע וכו' וכו', וגם תדע איך עושים עליך מניפולציות וכו' וכו'. זה גם, וחוץ מזה שזה גם סוג של מודעות. שכשאתה שומע מילה, אתה אומר, רגע, איך המילה הזאת השפיעה עליי? איך הפעולות שעשיתי נובעות מה... אבל זה תכף עוד שורש של הדבר. בכל מקרה, כשאתה לוקח טקסט ואתה מתחיל לבדוק אותו, אתה בעצם חוקר סיבות, אתה חוקר מהויות, חוקר שורשים. זה אתה הבנת עד כאן? ואני אומר לך, שאם אתה תתרגל מה המהות של זה, מה המשמעות של זה, אחר כך אתה תגיע למשהו יותר פנימי. אתה לא תשאל למה כתוב את המילה תנסה, אתה תשאל שאלה יותר פנימית. למה כאשר בן אדם חושב שדבר אפשרי, יש יותר סיכוי שהוא יעשה אותו, ואז אתה תשאל שאלה יותר פנימית, למה בן אדם חושב שדבר כלשהו אפשרי ודבר אחר הוא לא אפשרי? אתה תשאל שאלה יותר פנימית, מה גורם לבן אדם לחשוב שבכלל דבר שהוא כלשהו קיים? מה גורם לבן אדם להבדיל בין יש להם? והנה הגענו לסוף. העומק לא מסתכם בלמה כתוב את המילה יותר. העומק מסתכם בלמה כתוב את המילה יותר,
ולמה כשכתוב את המילה יותר הוא מגיב ככה, ולמה הוא רוצה ככה, עד שאתה נכנס עוד פעם לאותו נקודה. זה תשובה אחת. הבנת את התשובה? מה הבנת את התשובה? למרות שאתה עוד לא רואה את הקשר הזה, אבל מה הבנת בערך? שאם אתה מנתח את המהות של מילה, או של משפט, או של הגדרה, אז אתה חוקר את הסיבה של הסיבה, ואז אולי נגיע לסיבה הראשונה. יפה. עכשיו, אם אתה לוקח טקסט ואתה חוקר אותו, ואתה נכנס רק רמת עומק אחת, אתה אומר איך זה קשור ללמה אני להיות מאושר. אבל אם אחרי שנכנסת רמת עומק והגעת למסקנה, שאם אומרים לבן אדם דבר כמחויב, הוא לא מקבל את זה, ואם אומרים לו כאפשר, הוא מקבל את זה, נגיד. עכשיו צריך להיכנס עוד רמת עומק. ולמה כשאומרים לו כמחויב, הוא לא מקבל את כאפשר, הוא כן מקבל? אז להיכנס עוד רמת עומק. ולמה ככה ולא ככה? התהליך הזה מוביל אותך לסוף, זה דבר אחד. בוא נגיד משפט אחד, אבל עד הסוף, לא הרבה משפטים. הרי אפילו בהתחלה התעייפת, אתה רוצה להגיע לסוף. התעייפתי כי לא ראיתי את המטרה. אני מתעייף מדברים שלא עושים לי... טוב, טוב, שאני חושב שלא עושים לי סדר. עכשיו תקשיב, דבר נוסף, דבר נוסף. אתה יודע למה אתה לא מאושר? אני אסביר לך למה. כי המוח שלך מרמה אותך מהמחשבה הראשונה שאתה חושב, עד המחשבה האחרונה שאתה חושב, הכל זה שקר אחד גדול. תקשיבו לשכל שבדבר. מה בן אדם אומר? אני לא מאושר. למה אתה לא מאושר? כי אתה מבדיל בין יש לאין, כי אתה מבדיל בטוב לרע, נניח. אז הוא אומר, טוב, אבל מה אתה רוצה? אני אומר לו, אבל אתה משקר. למה אתה משקר ואומר שיש הבדל? עכשיו, בן אדם אומר, אבל איפה אני משקר? למה אתה אומר שאני משקר? ואז אני לוקח טקסט, ואני מראה לו איך המוח שלך מושפע מטקסטים. עכשיו, ואז שאתה רואה איך המוח שלך מושפע מטקסטים, המטרה של זה להביא אותך למצב שאתה תראה, מה גרם לי לחשוב שיש הבדל בין יש לאין? אם אתה נגיד קורא טקסט, הרי את אותו טקסט יכולנו גם לעשות אותו בדרך אחרת. נגיד שאתה קורא, נגיד, תנסה לעשות. אז אני אומר לך, מה אתה חווה כשאומרים לך תנסה לעשות? מה אתה חווה כשאומרים לך תעשה? נגיד, מה אתה חווה? אז זה בעצם לגלות למה הרגשתי ככה. המילה תנסה גרמה לי להרגיש ככה. אז ניכנס עוד עומקים, זה בעצם לזהות את מקור הרגשות שלך כשקוראים דברים לידך. כאשר אתה רואה טקסט, אתה חווה רגשות מסוימים. כאשר קוראים דברים, מתעוררים לך רגשות מסוימים. המטרה היא לעזור לך להבין מאיפה, איך נוצרים הרגשות שלך, למה אתה מרגיש ככה ולא מרגיש אחרת. הרי לשאול, תקשיב טוב טוב, לשאול למה אני רוצה את הבחורה ההיא, אתה יודע למה אתה רוצה את הבחורה ההיא? כי בשיער שלה היא שמה סרט אדום. זה בדיוק כמו לזהות למה, אתה יודע למה חשבת ככה? כי כתוב את המילה כאשר. זה בדיוק אותו דבר. אם אתה אומר לעצמך, למה אני רוצה אותה, למה אני רוצה אותה, מה לא שמת לב? שזה תלוי בסרט האדום, וזה תלוי בזווית של השיער, וזה תלוי בגובה של הכיסא שישבה, וזה תלוי בזה שמול הכיסא שישבה הייתה מראה. כל פרט השפיע על זה שרצית אותה. עכשיו, אבל אתה לא שם לב לזה. אז מה אני עושה? אני לוקח טקסט, מבחינתך תחשוב שיש פה איזה סתם מציאות, אז אני אומר לך, בוא נראה איך המילה הזאת השפיעה לך, ואיך המילה הזאת השפיעה לך, ואיך המילה הזאת השפיעה לך, בוא תראה את המילים איך הם השפיעו, ואז אחר כך, כשאתה ניגש לשטח, פתאום קורא לך משהו, רגע, למה אני לא אוהב את זה? זה לא שאני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את, את הסורכים של הנעל, אני לא אוהב את משהו מסוים. אתה הבנת? מה הבנת? תסביר. שכל פרט המציאות הוא חשוב. לא, כי כל פרט משפיע. ואם אתה מתעורר בבוקר ואת אומר, למה לעזאזל אני רוצה ככה? ואת אומר, אבל לא, לא מבין, לא מבין, למה אני רוצה את זה? תשובה, אתה שמת לב לכל הפרטים שגרמו לך לרצות את זה? מה אני אתן לך שתשים לב לכל הפרטים? כי אם אתה תדע מה גרם לך לרצות את זה, אז אתה גם יכול להשתחרר מזה. כי אם אתה תגיד, אוקיי, אני רוצה את זה כי ככה וככה, אז עכשיו אני יכול גם להתנתק מזה, כי אני יודע מה השורש של זה, ואני יודע שזה לא... אתה מחויב, זה לא מחויב. נכון, אבל אתה קודם כל צריך לזהות המחויב. קודם כל אתה צריך לזהות את הסיבה שבגללה אתה רוצה, ואז תגיד, והיא לא מחויבת ולכן אני לא רוצה. אז אני אומר... אם אתה רוצה בלי לדעת למה, אם אתה רוצה... אבל זה לא קטן שאתה מפרק את הרצונות שלך למחויבת. אם אתה רוצה בלי לדעת למה, אז אתה לא יכול להגיד לא רוצה. אבל זה לא אותו דבר כמו שאתה לוקח את הרצון ושואל למה אתה רוצה אותו? עוד פעם? כשאתה מפרק רצון ועושה עץ של סיבות. תקשיב, אני אסביר לך משהו. אתה מחפש את המחויבים. תקשיב, רגע, תקשיב, תקשיב, רגע, תקשיב, רגע, מבחינתי, ותקשיב אותו, מבחינתי היה לקחת סיטואציה מהחיים שלך, לצלם אותה בווידאו, סתם לצלם אותך בווידאו באיזו סיטואציה, להקרין את זה,
ולהתחיל לנתח, למה הוא אמר את המילה הזאת, למה הוא חשב ככה, למה הוא רצה ככה, ולראות איך כל הפרטים מסביב השפיעו עליך. מבחינתי לקחת וידאו שלך באיזה יום שאתה מדבר עם מישהו, ולהתחיל לתחקר איך זה שהוא עמד פה והוא עמד שם, זה השפיע על המילים. ואיך זה שהיה שמש באותו רגע זה השפיע, ואיך זה שאם עכשיו היה בוקר או לילה או 12 בצהריים לפני אוכל אחרת, איך זה השפיע על מה שהוא דיבר. כי כל מה שאתה עושה זה תוצאה של דברים אחרים. אתה אמרתי, מבחינתי זה כמו לנתח טקסט, אותו דבר. לא, התכוונתי לתהליך עצמו, רגע, לסכת. רגע, לפני כן, תבנת, אני הבנתי ששאלת שאלה אחרת, תבנת, אבל מה אני אמרתי? מה הבנת? לא הבנתי, לא שאלת. אוקיי, תסביר לו את המשל. אם אתה לוקח סיטואציה מהחיים, אוקיי? אז הרבה פעמים אתה לא מודע לזה שאתה מתנהג בצורה מסוימת, אתה חושב על משהו בצורה מסוימת, כי דברים גרמו לזה שתחשוב ככה. זאת אומרת, כל פרט במציאות גורם לזה. אפילו שעבר יתוש בבוקר, בבוקר שהלכת לעבודה, עבר יתוש, בדרך הלך לזמזם לך, זה השפיע על כל מה שקרה בכל היום. לא הבנתי משהו אחר. אם תדע לזהות את הדברים האלה... לא הבנתי את התהליך עצמו. כשאתה מפרק רצון, אתה הולך ממחויב למחויב יותר עמור. לא. רגע, ופה זה תהליך נראה קצת אחרת. לא נכון, תקשיב. פה המטרה היא לזהות מהויות. יש לך מסר, תזהה לי איך מה המבנה שלו. פה זה לזהות מבנים, לזהות מבנים. שיהיה לך מבנים, שתראה את המבנה שלו, את הסטרקצ'ר שלו, את המבנה. מה, זה בדיוק כמו אתה מבטח רצון לעומק? כן, אותו דבר, אותו דבר. מחויב יותר, מחויב יותר? אותו דבר, זה בדיוק כמו לקחת רצון ולהגיד מה מרכיב את הרצון. מה שהרכיב את הרצון זה זה וזה וזה וזה, הם הרכיבו את הרצון. אז אתה שואל עוד רמה, זאת אומרת, ומה הרכיב את המרכיבים, ולמה כאשר אמרתי לו תנסה מגיב ככה ושאמרתי לו תנגיב ככה? אז למה אתה מתעקש על המילה הזאת? אם היית רוצה ללכת למהויות, אז יכולנו להחליף את המילה במילה. אז זה שמראה לך. ואתה אומר לא להחליף מילה במילה, אז זה מה שמפריע. רגע, אל תעבור נושא, הבנתי תכף ננסה להבין מה שאמרת, חכה. קודם כל, אתה הבנת מה אני אמרתי קודם? כן. מה אמרתי קודם? לגבי לקחת וידאו שלך? מבחינתי באידיאל, שים לעצמך מצלמת בבית שלך, מצלמה, תביא לי את הסרט וננתח מה קרה לך באותו יום. תגיד לי, הרגשתי ככה, למה הרגשתי את זה? אתה יודע למה הרגשת את זה? כי היה שם מים על הרצפה, כי שם היה צבע ירוק. איך, אם הייתי מחליף לך את הצבע של החדר, היית מרגיש משהו אחר באותו סיטואציה, נכון? אז איך הצבע השפיע? איך הטמפרטורה השפיעה? איך מה שקרה לך 5 שעות קודם השפיע? עכשיו אם אתה תבין את זה, אתה תתחיל להבין איך המוח שלך עובד, ואז אתה בסוף תגלה אפילו מאיפה הכל נוצר. זה, הבנת את זה? מה הבנת? ועכשיו, מאחר שאין לי את הוידאו של מה שקרה לך במשך היום, דרך אגב, לדוגמה, פעם קודמת שאתה אמרת טקסט, אמרתי בוא ננתח את מה שאתה אמרת. נכון, אבל מאחר שאין לי פה איזה דוגמה לאיזה טקסט שאתה אמרת אותו, אם לדוגמה נגיד אתה תביא לי טקסט שלך מדבר עם מישהו. בוא ננתח את הטקסט הזה, בוא נראה למה אמרת לו ככה, למה אמרת לו ככה, כשאמרת את המילה הזאת מה חשבת, איך מה שהוא אמר השפיע, זה בעצם להסביר לך איך אתה עובד, איך אתה חושב, מה גורם לך להגיב, מה גורם לך לפעול, מה גורם לך להנגיש רגשות מסוימים. אחר שאין לנו את זה, לקחנו טקסט מסוים, אמרנו בוא ננתח אותו, למה? כדי להראות לך מבנים, להראות לך משמעויות, להתחיל שתהיה מודע לדברים. זה הבנת עד כאן? תסביר. וחוץ מכל זה, דבר נוסף, תכף נחפש גם את השאלה שלך ואת התשובה. דבר נוסף, אם לפעמים אתה מרגיש שמשעמם לך בחיים, אני אומר לך שאם אתה עושה את הדברים האלה, לא משעמם לך יותר בחיים אף פעם. כל דבר שמעסיק אותך, לא משעמם. לא בקטע של תתחיל לספור גרגירי חול. גם אם, טוב, אין בעיה, תספור כמה גרגירי חול יש וזה לא ישעמם אותך, לא, זה ישעמם אותך, למה? למה? מה ההבדל בין לספור גרגירי חול לבין לנתח מילים? לא בגלל שאתה לא המטרה. גם בלספור גרגירי חול אתה יכול להיות מאושר, אם היית מבין מה המשמעות של גרגירי חול, היית זה, אבל תראה, כי פה יש לך התחדשות שכלית, פה יש שכל כל מה נובד, שכל, אתה מגלה דברים חדשים. עכשיו, מה שאתה לא יודע, שאם היית מזהה את הטקסט הזה ומבין למה הוא ככה ולא ככה, היית בסוף מגיע לעומק שאין הבדל בין יש להן. למה כתוב את המילה, עליך להציג בפניו את הקשר היחסי בצורה מוחלטת ואובייקטיבית. למה כתוב מוחלטת ואובייקטיבית? למה כתוב רק מוחלטת או רק אובייקטיבית? למה? אם אתה תנתח את זה, ואתה תלך עוד עומק ועוד עומק ועוד עומק ועוד עומק ועוד עומק, אתה תגיע לזה שאין הבדל בין שלהם. ואם היית יודע לעשות את זה מהר, אז תמיד היית רואה שאין הבדל בין שלהם, ותמיד היה לך טוב.
כרגע אין לך כל כך מושג מה אני מדבר. אומר, באופן עקרון יש לך צורות, אם אתה חוקר את הסיבות שלהם, אתה מגיע לזה שאין הבדל בין שניהם, ואז אתה בכלל תחושה של שלמות. יש בזה שכל שאתה, אני לא מבין, אבל מה אכפת לי מה השכל של זה? מה מעניין אותי מה השכל של זה? אני לא מבין, אבל מה זה נותן לי שאני מבין למה הוא אמר את זה או לא אמר את זה? ומה המשמעות של זה שהוא אמר את זה ולא אמר את זה? ולמה כשהוא אמר ככה זה קרה ככה וכשאמר ככה ככה? למה? ועוד אחד למה, ועוד אחד למה, ועוד אחד למה, עד שתגלה שאין הבדל בין שניהם. מה אתה רצית לשאול? רציתי לשאול, אם אנחנו מתעסקים במהויות, אז למה אי אפשר להחליף מילה במילה? בצד המהות, אתה יכול להחליף את כל הטקסט הזה בטקסט אחר, במקום. אבל מה שייתן לו לקרוא את זה, ייתן לו... בשביל המשמעות. בשביל לשמור על אותה משמעות של משפט. אבל מהצד שאפשר להחליף בין מילה למילה, אז גם אפשר להחליף בין כל דבר לכל דבר. כל מילה היא איכשהו קשורה למילה אחרת. נגיד שאתה אומר למישהו, בוא נחליף את המילה כיסא במילה שולחן. גם כדי שזו אותה משמעות, זה משהו שישנו. לא, אבל זה לא אותה מהות, אבל. לא אותה מהות, אז גם זה לא אותה מהות, להגיד למישהו תעשה או תרצה לעשות. זה לא אותה מהות, מה לעשות? יש דברים שאתה מחליט שהם אותו דבר, אבל יש דברים שאתה מחליט, תראה, להגיד, תיצור או תבצע, זה אותו דבר, אבל להגיד למישהו, תיצור כעס או תיצור אהבה, זה לא אותו דבר, נכון? זה אומר לך, זה אותו דבר, או שהכל אותו דבר, או ששום דבר לא אותו דבר. או שאין הבדל בין כעס לשנאה, או שיש הבדל בין כמעט כעס להרבה כעס. יש הבדל בין כל דבר. או שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר, ולהגיד יש או אין זה אותו דבר, או שכל דבר זה שונה. שאתה אומר לי מילה כזאת, אם המילה אחרת זה משהו אחר לגמרי. אני, תראה, יש בזה עומקים מסוימים. אני רוצה לקרוא טקסט מרבי נחמן, בליקוטי מוהר"ן, בחלק א' בתורה, איזה תורה? א'. איזה תורה? ד'. איזה תורה? א'. א', חלק א', תורה א'. כתוב ככה, איש הישראלי, אתה ישראלי? אז הנה, זה דובר עליך. איש הישראלי. אתה גם איש וגם ישראלי, בכלל זה מדובר עליך. חברים, איש הישראלי צריך, מה כתוב? איש הישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל שיש בכל דבר ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר. אם אתה איש ישראלי, אתה צריך להסתכל תמיד בשכל שיש בכל דבר, כל דבר להסתכל על השכל שלו. מה זה צריך? מי יחלף? אתה לא צריך כלום, כי אתה לא ישראלי, זה שאתה ישראלי. מה זה איש ישראלי? איש ישראלי, הכוונה, אם אתה רוצה להתקרב לאלוהים, אז אתה צריך. למה? ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר. כדי. למה אתה צריך להסתכל תמיד בשכל של כל דבר ולקשר עצמך אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר? מה זה אומר להתקרב לשם יתברך? להיות מאושר, להיות אלוהי, מה שתרצה. למה? כי השכל הוא אור גדול, ומאיר לו בכל דרכיו. כמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פנה. ואז מה הוא אומר? עכשיו תסתכלו, מחמת שאור השכל גדול מאוד, מחמת שהאמת האבסולוטית היא גדולה מאוד, אי אפשר לזכות אליו כי אם על ידי בחינת נון שהוא בחינת מלכות. מה זה אומר? רבי נחמן אומר כזה דבר. אם השכל הגדול היה לא כל כך גדול, אני אומר לך, אם התשובה לשאלה, מה משמעות החיים הייתה קלה? הייתי אומר לך, מה תשובה משמעות החיים? המחמת שהיא כל כך גדולה, לכן אתה יכול להשיג אותה רק על ידי נון. מה זה נון? נון זה מלכות. מה כמובן? מלכות צמצומים. אם אתה רוצה לקבל תשובה לשאלה הגדולה, למה אני רוצה להרגיש טוב, או למה זה וזה וזה, בשביל אתה צריך צמצומים. אתה צריך להשיג את התשובה לשאלה הגדולה הזאת דרך תשובות קטנות. התשובה הגדולה היא ההרכבה של התשובות הקטנות. וכולי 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 וכולי. הבנו? רבי נחמן אומר, אשרי תמימי דרך, אשרי לשון הסתכלות, תמימי דרך זה יעקב אשתם, שהוא בחינת השכל. היינו לזכות להסתכל על השכל שיש בכל דבר, שהוא בחינת יעקב אשתם, זה זוכים על ידי התורה. אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה יכול לחיות את החיים שלך בתמימות, אתה צריך להיות מאוד חכם בשביל זה.
ומה הצדיק עושה במשך היום? מה רבי נחמן אמר? מה רבי נחמן אמר? מה הצדיק עושה במשך היום? מה הצדיק עושה בשעות הפנאי שלו? מה הוא עושה? קורא. לא, הוא עושה משהו ספציפי. מתבודד. מה? מתבודד. מתבודד. מתבודד במה?